מדברים ביקורים, מאזינים ונהנים לפודקאסט ביקורים. מדברים ביקורים. בוקר טוב, ברוכים הבאים לפודקאסט מדברים ביקורים. והיום בפודקאסט שלנו אנחנו נדבר על למידה חדשנית. מה זה למידה חדשנית? מה זה אומר? מה זה למידה חדשנית בביקורים? יש לי פה את אורי, את נויה ואת ניר. בוקר טוב. בוקר טוב. מה שלומכם? בסדר. איך היה בטיול? כיף מאוד. נהניתם? כן. יופי. אז היום אני רוצה לדבר על למידה חדשנית, שזה המרחבי למידה, ועל המאסטרי, ואני אתחיל עם ניר, כי אני באמת לא ממש מבינה מה זה. מה זה למידה חדשנית? מה זה מרחבי למידה? ניר, מה זה מרחבי למידה? מרחבי למידה זה בעצם קורה פעם בשבוע, ביום שלישי, בשעתיים בבית ספר, וכל ילד יכול לבחור בכיתה איך הוא רוצה ללמוד. אם הוא רוצה ללמוד על ספורט, אז הוא הולך למרחב שהוא של ספורט, ואם הוא רוצה ללמוד על מוזיקה, אז הוא הולך למרחב של מוזיקה, ואנגלית, אז אנגלית. וזה גם למידה שהיא שונה, כי גם אתה לומד כלים החיים שלא פתאום יגידו לכיתה, אומרים, טוב, כולם פותחים מחשבים, אנחנו לומדים שיעור קנווה. עכשיו, במרחבי למידה יש שיעור, יש בעצם סוג של מרחב, שבו אנחנו לומדים איך להשתמש בקנווה. ויש מרחב שאנחנו לומדים איך... כמה זמן זה כל מרחב? כל מרחב... זה מחצית, זה שבוע, זה משימות? זה יכול להיות שבוע, זה יכול להיות גם שבועיים, זה יכול להיות גם 4 שבועות. ומה זה תלוי? זה תלוי במרחב, זה תלוי בהתקדמות שלך ובאיך שאתה מצליח ובהבנה שלך של המרחב. והתגנב לאוזניי שאת ואמליה פתחתם מרחב חדש. את רוצה לספר לנו עליו? אני ואמליה כן, אנחנו עובדות על מרחב חדש, מרחב של ימי פודקאסט. מרחב פודקאסט. מרחב שלומדים איך מייצרים פודקאסט, איך מההתחלה ועד הסוף, על המשימות, על להחליט מרואיין ונושא ושאלות ופתיחה ולסגור וכל הדברים האלה. בעצם שום דבר, כאילו, אין בבתי ספר אחרים. לא ראיתי אף בית ספר שמלמדים שם ממש איך יוצרים בקנווה וכזה, זה מיוחד. יפה. כאילו, אין את זה בתוכניות אחרות או בכזה. וזה כיף לכם המרחבים האלה? אתם מרגישים שאתם לומדים? כן, גם אפשר נגיד ללמוד על דברים שאתה אוהב. נגיד אני מאוד אוהב ספורט, אז יש מרחב של ספורט, כאילו. שאם אתה ממש אוהב את זה, כאילו זה לא חשבון, מחברת וחוברת, זה גם מחברת, אבל זה בנושאים אחרים מחוץ ללימודים. ואתה בוחר כאילו, אם אתה בוחר את המרחבים לפי תחומי העניין שלך. יפה, ממש יפה. יפה, אז יופי, אז זה המרחבי למידה, ואני מבינה שזה באמת רוב התקציב שאני בונה, הוא באמת למרחבי למידה, לכל הלמידה החדשנית בבית הספר. וזה באמת ממש מעניין אותי לשמוע באמת איך זה עובד, ואני שומעת שאתם ממש נהנים מזה. ויש גם את מרחבי למידה זה לכיתות ה' וו', נכון? יש גם לג' ד', אבל זה לא אותם מרחבים. זה לא אותם מרחבים. זה ברמות שונות. לכל שכבה טוב, זה ברמת קושי. כן. לא, וגם מרחבים שונים. כן. ויש רק לכיתות ו', הבנתי שיש מאסטרי. כן. נכון? בעיקרון זה גם לכיתות ה', אבל השנה עשו את זה רק לו'. אז גם ניר וגם אני לא יודעים מה זה מאסטרי. אז בואו תספרו לנו קצת, אורי. מה זה מאסטרי? מאסטרי זה שיטת חשבון, נראה לי שככה קוראים לה, שאם אתה רוצה ללמוד בעצמאי, אם יותר נוח לך ללמוד כאילו רגיל, אתה יכול ללמוד רגיל עם המורה, עם מחברת, חוברת. אבל אם אתה רוצה ללמוד עם מחשב עצמאי, עם מחשב לבד, יש לך הוראות והכל, אז אתה יכול גם עם הוראות, ואם גם קשה לך קצת, אז יש קבוצת פרטני. ואיך זה עובד? אתה יכול יותר כאילו להסביר לי? כאילו אתה עכשיו פותח מחשב, ויש לך שם משימות, ובמשימות האלה, כאילו, אתה אמור לפתור אותם לבד, יש לך עזרה, כן? יש הכל גם, סרטונים. כן. זה עובד, בהתחלה כותבים משהו קטן על הנושא במחברת, אחרי זה יש סרטון של דקלה,
הרבה פעמים שמסביר מה עושים בנושא הזה עצמו, ואז מתרגלים את הנושא בעזרת כישורים, או לעבוד קצת בחוברת, ואחרי כל כישור אתה צריך לקבל מספיק, כאילו מעל 80 כדי לעבור את הכישור, כי אם תקבל עכשיו 50, אז כנראה שלא הבנת את הנושא. ואתה מרגיש שאתה מקבל מיומנויות, כאילו לעבוד לבד, לעבוד עצמאי, כן. להבין משימות. זה עוזר לך יותר? זה מפתח יותר? כן. אז אתה בלמידה העצמאית? וכאילו בסוף כל תרגולים יש ציון, ואתה צריך לעבור את זה, ובסוף כל התרגולים יש הערכה אחת שמסכמת את כל הנושא. אם אתה מקבל פחות מ-80, אתה צריך לחזור על החומר. אם עברת 80, אז אתה צריך לעבור כאילו לנושא הבא. וואו, יפה. כן. יפה מאוד. ונויה, את גם בעצמאי? אני הייתי שנה שעברה, שזה עוד היה לכיתה A, השנה לא. העצמאי כאילו פשוט, לא יודעת, לא... לא, את עברת כאילו אני לא לפרונטלי, אז הצלחתי. תספרי כן. לנו קצת על הפרונטלי, אורי סיפר לנו על העצמאי. זה בעצם למידה שזה רגיל, זה מורה עם תלמידים, יש גם את הפרטני, אבל בפרונטלי זה פשוט אנחנו עובדים ביחד. המורה, אם אני לא מבינה, אז אני יכולה ללכת למורה, לי כאילו אישית זה יותר נוח. אבל אתם עובדים עם מחשב או עם חוברת? לפעמים אנחנו עובדים עם מחשב, ויש שיעורים שאנחנו הולכים לספרייה ועובדים עם מחשב, יש שיעורים שאנחנו בחוברת. ומה יותר קל? לך. לי פשוט, כי אם אני לא מבינה, אז אני יכולה פשוט לשאול אותה עוד פעם והיא עוזרת לי. ובמחשב גם זה אותו דבר כמו בעצמאי כשאתם עובדים עם מחשב? אתם מקבלים משימות? יש משימות וצריכים לעבור? וסרטונים, אבל אם אני לא מבינה את הסרטון, אז אני צריכה עוד פעם. אבל אם בכלל, כאילו, אם לא הבנתי את הסרטון, אני כאילו, זה היה לי יותר קשה, ואני יותר מתקדמת בפרונטלי. יפה. ניר, את רוצה לשאול משהו על המאסטרי? מעניין אותך משהו על המאסטרי? כי את לא מכירה את זה. אני רוצה לדעת על זה, מה שזה, כאילו בסוף כל נושא, במחשב, יש מבחן כזה כאילו, או שזה... כן, זה ממש מבחן שאתה נכנס לקישור, ויש לך את כל מה שלמדת בנושא. אוקיי. יפה, וזה כיף ללמוד ככה חשבון? כן. כן, נגיד אנחנו, אז יש לפרונטלי, אז יש שיעור שהם בכיתה, ואז אנחנו הולכים למחשבים. ואז אנחנו עושים אותו חומר, גם בכיתה אנחנו עושים אותו חומר, פשוט לא במחשבים, ואז אנחנו עושים גם במחשבים, עושים את הערכות שהם עושים במחשב, אנחנו עושים גם. יפה, אז בעצם המאסטרי זה גם למידה עצמאית, וגם למידה פרונטלית. כן, זה ממש, כאילו, אם קשה לי בזה, אז ממש לכל אחד יכול למצוא איפה יותר קל לו. יכולת בחירה, כאילו. וגם הכל, האתר של העצמאי, הכל דקלה בנתה. יפה. ממש אתר שהיא בנתה, שזה קל, הכל יש קישורים וכזה, ואתה פשוט נכנס כן, גם לא צריך להסתבך עם זה יותר מדי. כן. איזה יופי, נשמע שממש כיף ללמוד ככה. כן. אז איזה כיף, אז למדנו על מרחבי למידה, שזה גם מרחבים שעם ידע כללי ונושאים ותחומי עניין, וגם המאסטרי, שזה למידה חדשנית בעצם במתמטיקה, שיש משימות ולומדים ומקבלים מיומנויות, נכון? אני מבינה את זה נכון. כן, כן. יפה, ממש כיף לשמוע שיש תוכנית כזאת בביקורים, ואני מאחלת לכם בהצלחה, ושיהיה לכם יום טוב, המשך יום נעים, וניפגש בפודקאסט הבא. תודה רבה. ביי. ביקורים, מדברים ביקורים.